ההרצאה היא על פיינפון. פיינפון זה טלפון. טלפון שמריץ לינוקס. אז כמו שאתם רואים, הצטיידתי כאן בכמה טלפונים שונים. תכף נסתכל על כולם. טוב, אני רוצה לשלוח לי איזושהי תזכורת קטנה. כן. עובד? כן. אוקיי. אז אוקיי, אז אני אתחיל מזה ש אני אשלח לה אוקיי. אז כן. אוקיי. אז זה הטלפון, טלפון שמריץ לינוקס. אוקיי, אז מה היה לנו? טלפונים שמריצים לינוקס היו לנו, יש לנו כבר, אני חושב שלא יודע, כמעט 20 שנה, היה איזה משהו בשם אופן מוקו, התחיל, לא הצליח להמריא, אחרי זה היו כל מיני מיזמים של דברים, טלפונים קצת איזוטריים של נוקיה, N740, N900, הם היו מאוד נחמדים, אבל אז נוקיה די צללה, וגם הטלפונים, גם המיזמים הצדדיים שלה, של טלפוני לינוקס, כבר לא היה לה כסף לזה. יצאו מזה קצת תוכנות, קצת ממשקים, מיימו וזה, שזה קיים עד היום, אבל לא היו טלפונים להריץ עליהם את הדברים האלה. זאת אומרת, איכשהו אפשר להתאמץ, לנסות להריץ את זה על טלפון אנדרואיד, אבל זה סיפור. קצת אחרי זה, אובונטו, החל משנת 2011, החליטו, טוב, אנחנו רוצים שאובונטו תצליח לרוץ על כל דבר, לא רק מחשב אישי, אלא מטלפון ועד טלוויזיות, זאת אומרת, ממשק שאותו קוד שיצליח לרוץ על כל הדברים. הם השקיעו בזה המון עבודה, אבל שוב, הגיעו לכל מיני דברים מעניינים, וגם הייתה בעיה שהם יצרו סטאק שלם, מיר וכל הדברים האלה, ושוב, איפשהו בזמן מסוים, בשלב מסוים נגמר להם המימון. שוב, נשארה מזה תוכנה מעניינת, ואנחנו לא נראה אותה, אבל קצת נוכל, קצת נשאר מזה משהו. ב-2017 יש חברה בשם פיוריזם, שיצרה עד אז כמה מחשבים, זאת אומרת מחשבים שמריצים לינוקס די פיור, די איזושהי נגזרת של דביאן, חומרה די חופשית, די יקרים, אבל טובים, אבל די סבירים. אמרו, אוקיי, בואו נבנה טלפון לינוקס. אבל טלפון לינוקס כזה שלא מריץ איזה סטאק, אנחנו לא רוצים לבנות סטאק שלם ועצמאי משל עצמנו, אנחנו רוצים גם שיהיה כמה שיותר קרוב לתוכנה חופשית, וגם שיהיה כמה שיותר קרוב למיינליין. זאת אומרת, קרנל מיינליין, סטאק כמה שיותר קרוב, הם בחרו בגנום, אבל שיהיה גנום, זאת אומרת, גנום עם מינימום שינויים. והדבר הזה, הם התחילו לעבוד, התחילו להתקרב למה שהוא עובד, זה טלפון, לטלפון קראו ליברה M5, ונדמה לי ש... טוב, יש אחד כזה, אבל לא כאן, קיוויתי שנראה אותו, אבל הוא באולם השני.
וזה סיפור להשיג אותם. הם מייצרים טלפונים יקרים וזה, אבל זה סיפור, קצת סיפור להשיג אותם. ואז ברגע שהסטאק שלהם כבר התחיל להתקרב למשהו יציב, באה איזושהי חברה הונג קונגית בשם פיינט 64, שמתמחה בתחום הזה של, אוקיי, אנחנו מייצרים אנחנו מייצרים חומרה, זו חומרה עם ספציפיקציות חופשיות וזה, אבל חומרה זולה יחסית, ואנחנו משקיעים פחות בפיתוח התוכנה בשבילה. כן. והם אמרו, אוקיי, עכשיו הליבראם פון זה, ליבראם 5 זה עלה משהו כמו 700 דולר פלוס, הרבה יותר. 1,000 יורו. כן. ואמרו 1,000 יורו. פיינפון אמרו, בוא נגיד, 150 דולר, 200 דולר, 200 דולר, כן? זה יש עוד עלויות שילוח וזה. משהו בהישג יד. וכמו ש, כמו שתכף, תכף נראה, זה גם די, די unbreakable. זאת אומרת, לא, חומרה לא עובדת וזה, אבל המערכת הפעלה תמיד תעלה. זאת אומרת, שוב, ברגע שהגענו לזה שמערכת הפעלה עולה, אבל כבר היו מערכות הפעלה שעולות, אז זה עובד. אז זה הטלפון מאוד נחמד למפתחים. אז זה כאן, ויש גם פיינפון פרו, זה שלב מסוים הבינו שצריכים חומרה קצת יותר חדשה, חידשו חלק מהדברים. זה הדבר הזה, הוא נראה בדיוק אותו דבר, תוכנה קצת יותר חדשה, המקלדת זה לא קשור, זה גם משהו שאפשר להרכיב על הפיינפון הרגיל, וזהו, הוא עדיין לא לגמרי עובד. שוב, רואים, אוקיי, רואים, אז הטלפון, זה הטלפון, רואים את הסמן? כן, אוקיי. אז אוקיי, כן, סליחה. טוב, אז כן. אז זאת ה, זה פיינפון עם מכסה פתוח. זאת הסוללה, שוב, בניגוד לטלפונים רגילים, יש לו סוללה, סוללה נפרדת, אפשר להוציא אותה, אפשר ככה בפועל לחבות אותו בכוח, אם אין משהו, אם כל הדברים קרו, כל הזה, אפשר לחבות אותו, אפשר גם להחליף סוללה אם היא הלכה, נדמה לי שכבר החלפתי פעם אחת סוללה. למעשה חייבים מתישהו, חייבים מדי פעם להוציא את הסוללה, כי הסים והאסדי, כאן זה הסים והאסדי, הם כדי להחליף אותם חייבים, זאת אומרת, הם יושבים מאחורי הסוללה. עכשיו כאן אני מקווה שאני רואה נכון, זה, לא, סליחה, זה כאן יש דיפ סוויצ'ים, כמה סוויצ'ים ש... שישה סוויצ'ים שאיתם אפשר לחבות כל מיני רכיבי חומרה, אז אפשר לחבות את המודם, את הווי-פיי והבלוטוס, מצלמות, לא זוכר מה עוד שכחתי, GPS, זה, והאחרון, כשמעבירים אותו, אז מחבים את המיקרופון, אבל יוצרים במקום זה, זה סיריאל קונסול. זאת אומרת, מה שיש לי כאן, זה סיריאל קונסול. אז, סליחה. יותר מדי ציוד. אוקיי. אז, עוד משהו ששונה בטלפון הזה מטלפונים אחרים. שוב, באו לעשות טלפון עם חומרה חופשית. יש דבר אחד
שבו שבו ממש לא יכול להיות חופשי, או קשה, או צריך מאוד להתאמץ כדי שזה יהיה חופשי, והיום זה לא מעשי, וזה המודם. זה לא כל כך חוקי אפילו לייצר מודם עם, בוא נגיד, עם תוכנה חופשית שרצה עליו, וגם אם זה היה חוקי, אף אחד בפועל לא עשה את זה. ולא רק לייצר מותר ואסור למכור בארץ, וכנראה לא רק בארץ, בעייתי. אז מה שעשו זה גם בליברם 5 וגם בפיינפון, אמרו אוקיי, אז אנחנו לא נשתמש בצ'יפסטים הרגילים של קואלקום ואלה שכוללים את המודם ואת הכל, אנחנו ניקח צ'יפסט רגיל יחסית של, אתה יודע, של, אתה יודע, לא את הצ'יפסט הזה של ברודקום, של פאי, של פאי זה, אבל איזשהו צ'יפסט רגיל של, אתה יודע, סיסטם און צ'יפ, ארמי רגיל, ואליו נחבר דרך, לא USB, אבל דרך איזשהו PCI, מודם, איזשהו רכיב מודם עצמאי. ואז לפחות אנחנו, יש לנו איזשהו משהו שאנחנו לא רוצים לגעת בו, אנחנו נשים אותו בצד, אבל לפחות את ההזוואה הזאת זה לא איזה משהו ששולט עלינו, זה משהו שאנחנו יכולים לשמור ממנו מרחק. הבעיה בזה זה שמכיוון שזה לא משולב יפה במערכת, אז יש בעיה של power management, יש בעיה של, זה לא משולב טוב במערכת. זה זולל הרבה יותר חשמל, זה לא ממש מתעורר כמו שצריך, זה בעייתי. עכשיו התחילו, בעצם מה שיש על הדבר הזה התברר שזה איזושהי מערכת, הפירמוור שיש שם, זה איזושהי מערכת לינוקס קטנה. ואז בשלב מסוים מישהו חביב עם מספיק ידע לקח, החליף את כל ה-user space של המערכת הזאת, כי שוב, לכתוב, לשכתב את הקרנל זה סיפור ובעייתי ואולי לא חוקי, והפיץ פירמואר חלופי, והוא ממשיך גם לעדכן אותו. גם להפיץ, בוא נגיד ככה, אותו פירמואר חלופי לא נכנס להפצות, יש דרך חצי סטנדרטית, לא לגמרי, דרך פירמואר update D. כן, אבל הוא לא נכנס, הוא לא בתוך ההפצות, צריך לעשות איזשהו משהו כדי, גם כדי לקבל אותו. אבל הוא מאוד נחמד. שוב, הוא משפר את ה-power management, נותן ביצועים יותר טובים, אבל עדיין פחות טובים מטלפון רגיל. אני לא אתחיל לדבק את זה, לא רואה שזה מופיע. לא הופיע כי לא חיברתי את ה-USB. שכחתי לחבר את ה-USB, לא משנה. אם הייתי מחבר את ה-USB, כמו ששכחתי, אז היה עכשיו פתאום, זאת אומרת, הייתי מקבל דיווייסים של ה... זאת אומרת, הייתי מקבל עכשיו גישה לדיווייסים. היה מופיע לי SDA, SDB, שוב, בזה אין לי SDA, אז זה קל לראות שזה לא זה. ואני יכול לגשת אליהם, אני יכול להתקין תוכנה, אז זה עוזר להתאושש מכל מיני דברים. העלייה הרגילה היא מהדיסק. שוב, עכשיו, מה שאמרתי זה, שוב, מה שרץ כאן בעצם כרגע, מה שבורר את הזה, זה איזושהי גרסה מינימליסטית של U-Boot, נקראת O-Boot, שהוא מותקן על שהוא מותקן על הבוטלודר
על פרטישן הבסיסי, על ה-SPI, פרטישן המינימליסטי. אם לא עושים כלום, אז פשוט עולה מה-MMC, מהדיסק שלו. אוקיי. הפצות, בעצם יש כאן יש המון הפצות, זאת אומרת, קל מאוד, זאת אומרת, פחות או יותר, יש כל גרסת לינוקס קיימת לדבר הזה, אז סתם לדוגמה, אז ההפצות העיקריות שיש זה שוב לפי סדר אלפבטי כאן, מוביאן זה דביאן, במקור זה היה, זה בא רק עם גנום, עכשיו כבר התחילו להכניס את רוב הממשקים שיש, מנג'רו זה ארץ', פוסט מרקט אוס, משהו קצת מינימליסטי, בלי סיסטם די, בלי זה, יש שם המון עבודת פיתוח, זה גם משהו שרץ, המקור של הזה, זה פרויקט שנועד להריץ לינוקס על טלפוני אנדרואיד. אז פוסט מרקט אוס זה משהו שגם אפשר, שוב, אוקיי. בסדר, אז בואו נראה רק אם יש משהו. טוב. אוקיי, בואו, אם יש שאלות. כן. כן, אני משתמש בתור דיילי דרייבר. מה, סליחה? אז זהו, אז זהו, אוקיי. זהו, לא, יש וואטסאפ זה קצת, אוקיי. יש אפשר להתקין זה משהו שנקרא WayDroid, שזה בגדול קונטיינר של אנדרואיד. עליו אפשר להתקין בעיקרון יישומי אנדרואיד. הבעיה היא איך לגרום לדברים לרוץ. אז אני לא זוכר את ה נניח משהו פשוט כמו F-Droid, אז זה פשוט להוריד את ה-FDK, כן, DK, ולהתקין. משהו שאפשר להתקין משם, אין בעיה. אני לא זוכר בדיוק איך מתקינים את הפלייסטור, אם בכלל אפשר. ואני חושב ושוב, ויש דברים שהם לא זמינים. מה? כן. אוקיי. סליחה, שוב, איך? אוקיי. אנבוקס היה פעם לפני WayDroid, הוא יותר מגושם ופחות טוב מ-WayDroid בגדול. אני משתמש במוביאן. מה חסר לי? קודם כל, יש לי בעיות יציבות, דברים לא עובדים חלק. מה עוד? דיין, קאסט, הייתה חסרה לי, בוא נגיד ככה, קאסט עובדת כפודקאסט, כתוכנת פודקאסט, כמעט מספיק טוב, אני חושב שלא, אני חושב שהיא כבר די טובה. יש דברים שהם פחות או יותר טובים, כן. שוב, הצרכים שלי הם אבל די צנועים, אז אני פחות דוגמה. וצריכת חשמל, זאת אומרת, אני מסתובב קבוע עם סוללה בתיק. זה פחות גרוע? אם אני לא כך משתמש בו, אז אין לי בעיה, אז מחזיק יום שלם, אבל אני עדיין מסתובב קבוע עם סוללה בתיק. כמו אנדרואיד אוטו וכאלה?
שוב, דיברו כאן על, שוב, אני אומר למען המיקרופון, דיברו על אנדרואיד אוטו, צריך לבדוק. אני אגיד לך מה, כשיש לך א', כי זה אפשרי, וב', כי זה בסיס שלם. זאת אומרת, אנדרואיד, שוב, קודם כל זה עניין של טעם, כן? דבר שני, אנדרואיד, יש לך, אתה נתקל, לדעתי, אתה נתקל במגבלות. זאת אומרת, יצא לי לעבוד עם אנדרואיד, עם... אתה מוזמן לנסות את זה, זאת אומרת, לעבוד עם אנדרואיד בלי, זאת אומרת, עם Lineage OS, בלי גוגל אפס. נסה לעבוד עם זה. מה? אבל שוב, זה, אתה גם מרגיש מוגבל. כן, כן. יש בעיה במרבית מכשירי האנדרואיד שקיימים, זה בעיה או שזה פיצ'ר, אני מערכת, כי הרשת יכולת לדעת למשל את המיקום הגיאוגרם שלך. אתה בתור משתמש בנוקיה ישנה, אולי יכולת לראות את הזיהוי והמכשירי האנדרואיד, אתה כבר לא יודע מתי הרשת מבקשת למשל את מה המיקום הגיאוגרם שלך, כולל הווי פיי נטוורק שאני רואה. יש לך אפשרות לבצע פעולות מרחוק שאתה לא תוכל כמשתמש לדעת את זה באנדרואיד. פיינפון, בגלל שהם חילקו את ניתקו את המודם מהמעבד הראשי, הם ניתקו את היכולות מבחוץ להיכנס. עכשיו, זה סטאק חופשי. אנדרואיד במילים פשוטות זה רוטקיט. אנדרואיד זה רוטקיט. רגע, אז... אוקיי, אז אני רק חוזר על כמה דברים, שוב, בשביל למען המיקרופון. זה לא חופשי, יש שם ככה, זה לא מוצא חופשי. מערכת הפעלה למטה, לא בשליטתך, זהו. זהו, אז שוב, אז באנדרואיד, יש כמה דברים. יש את מערכת ההפעלה עצמה, אפשר להתקין Lineage OS, יש את הדרייברים שלמטה, יש גם את המודם, שהוא איזשהו משהו נפרד, וכאן בוריס ציין שוב שיש בעיה, עניין השלכות בטיחות של עצם זה של שהמודם יכול לגשת, עצם בעיות מזה שהגישה של המודם כל כך גדולה, והתוכנות, כל הסטאק שלם של כל הגוגל אפס מלמעלה. אני רק אבל רוצה כן להוסיף הערה קטנה. הסטאק של אנדרואיד הוא בכל זאת הרבה יותר בשל. פתר כבר כל מיני בעיות אבטחה שבלינוקס עדיין לא נפתרו. אז שוב, להגיד רק בגלל בעיות אבטחה, צריך להבין, זאת אומרת, אני מסתכל על הסטאפ שלי, אני לדוגמה, הטלפון שלי עדיין לא עם דיסק מוצפן, יש כבר אינסטולר עם דיסק מוצפן, אבל לא יצא לי לעשות את זה, כי זה היה לי יותר נוח. עכשיו, אנדרואיד מגיע, אני מקבל אותו כבר מראש עם... עם, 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 זה, עם, עם, עם מערכת מוצמנת. סתם, זה דוגמה קטנה. יש עוד הרבה דברים. זאת אומרת, אי אפשר סתם ככה להגיד, אני מקבל אוטומטית בשביל הסקיוריטי, כי אנדרואיד ו-iOS,
השקיעו כן עבודה בסקיוריטי, לא צריך לזלזל בזה. טוב, בואו נעצור כאן ונמשיך זה.